תמשיך. טלי, הברכה נתקנה דווקא על ענייני ברכה ולא על ענייני שכה. הוא אין לברך על אילנות שידוע לו שהם מוכרים. עוד. יש הבדל בין פירות אורלה שאסור לאכול אותם לבין פירות מורכבים. גם אותם אסור, ואותם שמותם מותר לאכול. למה על אורלה שאסור לאכול אפשר לברך ברכת אילנות, ועל מורכבים שמותר לאכול אסור לברך ברכת אילנות? אז אורלה, אם יש לאדם פירות אורלה, שלוש שנים מראשונות, הוא לא עשה עליהם שום איסור. אין שום איסור באדם שהוא נוטע פירות אורלה. נוטע פירות, שלוש שנים זה אורלה, אבל בסוף הפירות האלה יהיו ראויים לאכילה. אבל אם אדם נטע אילן מורכב, אז הוא עשה איסור בעבודה. נכון שהפרי לא נאסר, אבל ברגע שאדם נטע את האילן בצורה שהוא מורכב, הוא עשה בזה איסור. אז לכן, על דבר שנעשה באיסור, אנחנו לא מברכים עליו ברכת האילנות. אבל על פירות העולה אפשר לברך, כי לא נעשה בזה שום איסור, ועתידים יום אחד הפירות האלה להיות רואים לאכילה. הלאה. כתוב בברכת אילנות, היוצא בימי ניסן ורואה אילנות מלבלבים. אילנות זה אחד או שניים? שניים, אילנות. לכן כתוב שיהיה צורך לברך בשתי אילנות, שיהיה ריבוי. אבל באמת, אפילו אם הם מסוג אחד, אפשר לברך ותבוא עליו ברכה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.